מה שלומכם חברים? מה דעתכם על השלושה ימים האלה שעברנו, אה? הצבענו ביבי, הצבענו ליברמן. פוי נעל אבו אבו אבו, מי שהביא אותם את שתיהם. אבל מה, יש לנו בעיה. מי יבוא במקומם לעזאזל? ליברמן יזרוק אותו כמינימט, נביא מישהו יותר רציני. איך אמרת ליברמן? ב-48 שעות אני אגיד לו, להניע. אם לא תשחרר את הגופות של החיילים שלנו, אני אביא לך את הראש לפה. חתיכת אפס אתה, ליברמן. תתבייש לך. אני מתבייש שיש לנו שר ביטחון כמוך. פו! ואתה, ביבי, אתה ראש הממשלה שאני הייתי עד היום, שנים על גבי שנים, רדפתי אחריך. הייתי מריץ שלך. של משפחת נתניהו, של אחיך. אתה עושה כזה פשלות, בושה וחרפה. תתחיל לעבוד. חתיכת קבוצה של סמרטוטנים, זה מה שאתם. בושה. אני מתבייש.